בוקר טוב. זה יהיה מעט יומרני ולא כל כך רציני בחמש דקות להסביר איך שהפורטל ואין לא תדמם, ולכן אני בחרתי להתמקד או לגוע בשתי נקודות שהן חשובות ויש להן השלכה לעניין. הנקודה הראשונה היא בחירת החולה. כאשר מדובר בחולים עם גידולים פריאמפולריים, יש מנעד או טווח רחב של מחלה מקומית. בקצה האחד נמצאים החולים שהגידול שלהם הוא גידול קטן בראש הלבלב, כמו שאתם יכולים לראות בשקופית שלפניכם, ולקטגוריה הזאת נכנסים באופן טיפוסי גם החולים שסובלים מגידולים פפילריים, בפפילה על שם וטר, וגם חולים שסובלים מגידולים נוירואנדוקריניים. במצב כזה, הסיכוי שבמהלך הניתוח, ההפרדה או הדיסקציה מהווריד הפורטלי תהיה מסובכת, הוא יותר נמוך, ולכן סביר שלא ניתקל בדימום חריג מאותו אזור. הערה טכנית קטנה, בדרך כלל הדימומים המשמעותיים מהווריד הפורטלי נוצרים כתוצאה מתלישה של ענפים קטנים שיוצאים מהווריד לכיוון הלבלב, כאשר סעיף כזה נתלש באופן טיפוסי, הקרע נמשך לאורך הווריד ואז קשה מאוד להשתלב עליו. בצד השני של הספקטרום נמצאים החולים שלהם יש גידול מתקדם מקומית שגורם לתפיסה או לאנקייסמנט של הפורטל ויין, כמו שאתם רואים בשיקופית הזאת. כאן מדובר במראה של אנדוסקופיק אולטרסאונד עם גידול שנמצא משני עברי או בעצם מקיף את הווריד הפורטלי. הטיפול במצב כזה בדרך כלל הוא לא טיפול ניתוחי, למרות שטכנית ניתן במקרים מסוימים לכרות את הגידול יחד עם קטע מהווריד הפורטלי ולהחליף אותו בשתל של פמורל ויין או שתל אחר, אבל הניסיון מלמד שהתוצאות במקרים כאלה הן לא טובות ואין להן שום יתרון על פני טיפולים אחרים, ולכן מלבד תרגיל טכני נחמד, כנראה שהחולים לא נהנים מניתוחים כאלה. המקרים או רוב המקרים הם מקרים שבהם הגידול הוא עדיין, הוא מתקדם מקומית, אבל עדיין המעורבות של הווריד הפורטלי היא כזו שבאופן פוטנציאלי ניתן לכרות את הגידול. במקרים כאלה קיימת היום הגישה של טיפול נאו-אג'ובנטי. הגישה הזאת התפתחה במשך השנים האחרונות, ובמאמר מוסגר היא גישה שצוברת תאוצה גם בטיפול במחלות גידוליות אחרות. היא מאפשרת סלקציה של החולים ותוצאות טובות יותר בעתיד. זוהי לדוגמה עבודה שבוחנת את הטיפול הקדם-ניתוחי בחולים שהם פוטנציאלית ניתנים לכריתה, ומה שנראה שהפרוטוקול שהוא בעיקרו חמותרפיה מבוססת על ג'מזר וציספלטין בתוספת של קרינה, הפרוטוקול נסבל היטב על ידי החולים, בהרבה מקרים הגידול קטן, המחלה בבעלותות הלימפה מטופלת, ואז ניתן לכרות את הגידול ביתר קלות. עבודה שנייה שעוסקת באותו נושא מראה שיש יתרון גם לשרידות, להישרדות של החולים שעוברים ניתוח אחרי טיפול נאו-אג'ובנטי. הנקודה השנייה שרציתי לדבר עליה היא בחירת בית החולים או בחירת המנתח. כמו בהרבה ניתוחים מורכבים במערכת העיכול, הוכח בעבודות רבות הקשר בין הניסיון והנפח הניתוחי על התוצאות של הניתוחים. יש איזושהי מסה קריטית שתוכנית צריכה להתבסס עליה כדי שהתוצאות יהיו טובות. למשל גם יש
הרבה עבודות שמראות למשל בהשתלות כבד, שזה גם כן ניתוח או פרוצדורה מורכבת, שלפחות יש כ-20 מקרים לשנה לתוכנית, זה המינימום כדי להחזיק תוצאות טובות. וכאן מוצגת עבודה שבחנה את הקשר באופן ספציפי בין הווליום והניסיון של בית החולים לניתוח על שם ויפל, והתוצאות לא מפתיעות, ככל שהניסיון יותר ניכר, התוצאות יותר טובות. בעבודה נוספת בוצע פילוח מתקדם יותר, שבחן מה יותר חשוב, או את דרגת החשיבות של הנפח הניתוחי או הניסיון הספציפי. כמובן שהניסיון הספציפי עוזר במניעת סיבוכים מיידיים בחדר ניתוח, למשל כמו דימום מהווריד הפורטלי, והיתרון בבית חולים שיש בו ווליום גדול הוא הידע והניסיון לטפל בסיבוכים אחרים של הניתוח, שגם הם קיימים, ולהוציא את החולים בחיים למרות הסיבוכים שקורים. לסיכום, אם בכל זאת נכנסתם, עשיתם את השטות, כן, ונכנסתם לניתוחים האלה, כדאי שתדאגו שתהיה איזושהי תמיכה עם ניסיון ויכולת במקרה של סיבוך. תודה.